בפרשת השבוע, פרשת כי תצא, כתוב, לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם. למה? על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים, ואשר שכר עליך את בלעם בן בעור. יש כאן פה שני דברים שאין מה להשוות אותם אחד לשני. הראשון, שעם ישראל עברו לידם, הם לא... קידמו אותנו, לא עשו לנו כבוד, לא נתנו לנו לחם ומים, לא כיבדו אותנו. הדבר השני זה הרבה, הרבה יותר גרוע. ואשר שכר עליך את בלעם בן בעור, הם רצו להרוג אותנו. אז למה התורה מספרת קודם דבר קטן, שהם לא כיבדו אותנו, לחם ומים, ואחר כך דבר שני, שהוא הדבר המרכזי? זה הדבר העיקרי, צריך לכתוב רק את הדבר המרכזי, או לכל הפחות להתחיל עם הדבר המרכזי. יש כאן יסוד גדול שאנחנו יכולים ללמוד כאן. התורה היא ספר מוסר לעם ישראל. יהודי צריך לדעת. כתוב בפסוק, סור מרע ועשה טוב. בדרך כלל צריך קודם כל להימנע מלעשות רע. ואחר כך תחשוב לעשות טובות. אל תעשה עוונות, שב ואל תעשה, ואחר כך קום ועשה, תעשה מצוות. אבל צריך לדעת, אם אנחנו רוצים להגיע לסור מרע, קודם כל ועשה טוב. תעשה טוב. אצל הגוי, עצם הדבר שהוא לא עושה רע, זה טוב. אבל אצלנו, אצלנו אנחנו צריכים לעשות טוב. אם אנחנו רוצים להגיע ליראת חטא, לסור מרע, קודם כל עשה טוב. לכן התורה מתחילה על עמון ומואב, הם לא עשו טוב. אז מה התוצאה כשלא עושים טוב? ואשר שכר עליך את בלעם בן באור שהם עשו רע. מאיפה בערה? מזה שלא עושים טוב. אנחנו צריכים להשתדל כל הזמן, לחשוב חיובי, חיובי, מצוות, תורה, מעשים טובים, ואז ממילא אנחנו נצליח לגרש את השלילי, את חס ושלום עשיית עבירות. בעזרת השם נזכה לעבוד את הקדוש ברוך הוא, לקיים מצוותיו, אמן כן יהיה עצום.